דוקטורנטית לפילוסופיה באוניברסיטת בר אילן. הגעתי לבת קול כי הבנתי שאני הולכת להיות בגיל 23, ואחרי זה חודשיים-שלושה רציתי להכיר מישהי, ואמרו לי תלכי לי לבת קול. אמרתי אולי אני באתי מרקע דתי, אני באה משפחה דתית, אני לא דתייה היום, אבל אמרתי אולי זו תהיה הזדמנות מצוינת שלי להכיר מישהי. אז באתי לבת קול, לא הכרתי אף אחד בבת קול, אבל דברים אחרים מאוד מאוד טובים יצאו לי לבת קול. בת קול זה סוג של משפחה, זה סוג של קהילה, ואני סומכת על הבנות של בת קול מאוד. דוגמה, כשאבא שלי נפטר, אז בהלוויה שלו שהייתה בערך שעתיים אחרי שהוא נפטר, המון בנות בבת קול הגיעו. לא הגיעו משום מקום אחר בחיים שלי, כמו שהגיעו בנות בבת קול. בנות באו מתל אביב ומכל, ממש היה חשוב להם, ואני הרגשתי וגם במהלך השבעה עצמה, וזו דוגמה אחת שהרגשתי שבת קול באמת נמצאת איתי כשאני צריכה. הייתי אומרת לה שלחיות בשקר ולחיות חיים שלא נכונים לה זה מחיר גבוה מדי, זה בדרך כלל, לי זה היה מחיר קשה של דיכאון, של עצבות. הייתי אומרת לה שההתחלה תהיה קצת קשה, אבל שתנסה, שתחיה את החיים שלה בשלמות, לחיות בעצמך בשלום זה אחד הדברים הכי בסיסיים שאתה יכול להעניק לעצמך. שיהיה לכולנו יותר טוב, שנהיה יותר שמחים, שנהיה יותר בריאים, שנאהב את עצמנו, שנאהב אחרים, שלא נילחם אחד בשני, שיהיה לנו טוב.